ולפני סיום, שני אירועים שראוי להצטרף אליהם. האחד, ביום רביעי השבוע, הפגנה למען העלאת שכר המינימום. צעדה שכותרתה לא מבטרים על המינימום, תצא ב6:30 בערב מכיכר רבין בתל אביב לבית אריאלה. השני, כנס מרחב ציבורי בטוח, יתקיים בחיפה ביום שני, ה8 בדצמבר, וינסה לתת מענה לשאלות. איך ניתן לייצר מרחב ציבורי בטוח בזמן קונפליקט? ומה יכולה להיות תרומתן של המנהיגות הפוליטית, התקשורת והחברה האזרחית?